אני מאמין שכולכם פה ראו ושמעו את המקרה עם השר בפרלמנט הטורקי, שהוא עמד בעל הדוכן והתחיל ככה צורום בורום בורום בורום, והתחיל לדבר בטורקית שם, צוקסבדין, טטטין, טטטין, ואז הוא אמר שאלוקים, ככה הוא אמר, ישלם לישראל. ירד מעל הבמה, שלוש צעדים ומת. קיבל דום לב במקום. זה היה לפני שבועיים. קיבל דום לב במקום ומת. אחרי זה בבית חולים. אתם יודעים משהו? אם סוריה, עיראק, אלג'יריה, כל מדינות ערב, איראן, היו מקללים אותנו, לא הייתי אומר מילה. בחיים לי. מה אכפת לי? אבל מה הפריע לי? טורקיה זו אולי אחת המדינות היחידות שחייבות לישראל הרבה הרבה טובות. סיוע הומניטרי עזר להם, שהיה להם רעידות אדמה. מי פרנס אותם כל השנים? בשווקים? מי נתן להם? הישראלים מאות מיליוני שקלים שמנו בטורקיה. כל ההשתלות של השיער והשיניים עכשיו שנהיה הטרנד הזה שם. ואתה בחוצפתך, חתיכת חצוף אחד, אתה כזה כפוי טובה? זה לא בגלל שהוא קלל את עם ישראל, זה בגלל שהוא חתיכת כפוי טובה. אם מישהו כפוי טובה, הקדוש ברוך הוא מסיר את העיניו ממנו. אל תהיו אף פעם כפוי טובה בחיים שלכם. אל תהיו אנשים כאלה שראית בבן אדם פעם אחת שהוא לא עזר לך, פעם אחת הוא לא ענה לך, פעם אחת הוא לא היה איתך. אבל איפה כל הפעמים שהוא היה איתך ועזר לך ותמך לך? ואיפה כל הפעמים שהיא הייתה איתך ושמע אותך ודיברה איתך והיה בפעם אחת היא עשתה משהו שלא היה נראה לך? מה קרה? שכחת הכל. זה כמו השר הטורקי הזה, הפרלמנט הזה. זה אותו דבר. אתם יודעים למה זה ככה? כי הוא כפוי טובה, קידוש השם גדול. מי עזר לכל הטורקים האלה כל השנים? עם ישראל עזר להם. וברגע עכשיו שלא הלכנו בדרך שלהם, מיד סכין בגב. בולום, ג'ולום, בולום, ארדואן, דולודום, דולודום, נגמר הסיפור. זה אנשים שהם כפויי טובה.